ערד, השומרון, אנחנו מוכרחים לשמור איזשהו חבל ארץ כקלף למיקוח, להסדר מדיני, באותם ימים מי שזוכר עם ירדן, והיות והשומרון יותר מאוכלס ביהודים מצד, בערבים מצד אחד, ומצד שני הוא פחות בתודעה העממית היהודית, לכן זה המקום שאני בחרתי שהוא יהיה קלף למיקוח, למעט הרצועה בצד המערבי, רצועה בצד המזרחי, בקעת הירדן ותיקולי הגבול במערב, הוא שוב ושוב מסביר לנו את זה, ואנחנו מוצאים את עצמנו ממש באי נעימות גדולה, בעימות חזיתי מול יגאל אלון, זה שלא רק עזר לנו בהשתחלות לחברון, אלא הכניס אותנו לתוככי חברון ישירות. כל האחיזה הראשונה בחברון, מי שלא יודע, התחילה ממש בלעדה זה לא היה הולך. פה קורה לנו עכשיו קטע מאוד מוזר. אנחנו, כשאנחנו מקבלים את ההחלטה לעלות ללא אישור הממשלה, אנחנו פותחים בהתייעצויות, ונהיה לנו ממש, כמו שאומרים, שחור בעיניים. אנחנו הולכים לרב חבר שלנו, הרב לוינגר, הוא נגד. אנחנו הולכים לחבר אחר שגייסנו לתוך הגרעין, אמנם רק לתקופה זמנית, זיכרונו לברכה, הרב חנן פורט, גם הוא נגד. כל אחד בנימוקו איתו, הרב לוינגר יותר מבחינת הערכה ריאלית זה לא יצלח. חנן פורט היה בגלל שהוא היה בן אדם מאוד רגיש, היה מאוד גילה רגישות לאימות שהתפתח. יוצאים מהמגזר שלנו, הולכים למנחם בגין, חד משמעית נגד, יוביל למלחמת אחים באלטלנה. אנחנו הולכים לרב הראשי לישראל, הרב שלמה גורן, שליווה אותנו בחברון כל הזמן. גם הוא אומר לנו, אסור להגיע לאימות עם חיילי צה"ל, צה"ל גם יותר חזק בו ינצח, אין למהלך הזה שום סיכוי. אנחנו הולכים לתנועה למען ארץ ישראל השלמה שקיימת באותם ימים, עם כל הגדולים שהקימו אותה, רובם אנשי מפלגת העבודה, מי שלא יודע. הרוב המכריע, נערכת הצבעה אחרי שאני מציג בפניהם את הרעיון, את התוכנית ולמה אין דרך אחרת. הרוב המכריע, אני זוכר את המספר, 14 נגד 2, שוללים את העניין. וכך אנחנו מוצאים את עצמנו בבדידות מזהירה. ואז בהתייעצות אחרונה בינינו, אחד החברים אומר, אם ככה, צריך ללכת לשאול את הרב. הרב שלנו זה הרב צבי יהודה קוק. חברי הטוב הרב מנחם פליקס קם ואומר שלא תעיזו לשאול את הרב. מסתכלים עליו, מה זה תלמיד יגיד לא לשאול את הרב, תלמיד ותיק עוד? והוא עונה לנו, כן, מה תעשו אם הוא יגיד לא? אז נסגור את הרחנות, נפסיק את הפעילות, אסור להסתכן, אסור לשאול את הרב. איך אומרים מה לעשות, הרוב קובע, מחליטים כן ללכת לשאול את הרב. ופה מתחיל לנו סיפור של אלף לילה ולילה. אנחנו באים לרב, הוא מקבל אותנו בצורה מאוד חביבה כדרכו, אחרי דקה הוא שואל אותנו מה אנחנו רוצים, סיפרנו לו שהחלטנו לעלות ללא אישור הממשלה, באנו לבקש את ההסכמה שלו, והוא אומר לנו, זאת סוגיה קשה, אני רוצה להתייעץ. אנחנו נדרכים עם מי, והוא אומר לנו, כמו ככה פטיש על הראש, תביאו אליי הביתה את מנחם בגין. בגין הרי דיברנו, היה נגד, אבל אין ברירה, הרב אמר, אנחנו הולכים למנחם בגין שהרב צבי יהודה קורא לו, הרב צבי יהודה קוק. בגין מגיע למיטב זיכרוני עוד באותו יום, בפגישה הרב אומר לנו להציג עוד פעם את העניין, אנחנו נאלצים לחזור על עצמנו, ואז הוא שואל את בגין מה הוא אומר, ובגין אומר לרב, פגשתי אותה ודיברנו ושוחחנו, אסור להסתכן במלחמה עם חיילים, הרב יודע את הרגישות שלי לאלטלנה וכו'. רב צבי יהודה מסכן את הפגישה, שמעתם, לא עולים, אי אפשר. אנחנו יוצאים בבושת פנים, בתחושת תסכול עמוקה, מה נעשה? חצי לילה של התייעצויות, מחפשים אפיקי פעולה אחרים, שביתות רעב, שביתות שבט, לחץ פוליטי. הערכה שלנו די חדה, זה לא יעיל, זה לא מספיק, דברים מאוד חשובים, אבל הם לא יפלצו את הדרך לשומרון. אין ברירה, חייבים לעלות ללא אישור. אבל שאלו את הרב, מה עושים? החלטנו מחוסר ברירה אחרי שעות של דיונים, איך אומרים הצעירים, נשחק אותה קצת טיפשים, נלך לרב, החלטנו, נשאל אותו עוד פעם. לא נעים, לא מצאנו משהו אחר. וכך אנחנו מגיעים לרב שוב, באי נעימות רבה, הרב שוב מקבל אותנו בחביבות,
שואל אותנו אחרי דקה, שניים, מה אנחנו רוצים, ואנחנו מספרים לו שהחלטנו לעלות ללא אישור הממשלה, ובאנו לבקש את ההסכמה של הרב, ובאורח מאוד בלתי מפתיע, הרב אומר לנו, אבל דיברנו על זה. ואנחנו בגמגום אומרים לרב, אבל יש עכשיו הסדרי ביניים עם המצרים, עם הסורים, לראשונה זה לא רק בעיה עקרונית וחילול השם שארץ ישראל מול כל העולם נשארת ריקה, אלא יש סכנה שממש מסירה של ארץ ישראל. הרב להפתעתנו הנעימה מקשיב, אנחנו חצי שעה מוסיפים עוד נימוקים ועוד נימוקים, ואז הוא אומר לנו, אם ככה, הלב שלנו מתמלא תקווה, אני רוצה להתייעץ עוד פעם. ופה אנחנו נדרך, לא צוחקים ממש, אלא נדרכים, ואז הוא אומר לנו עוד פעם עם פטיש על הראש, תביאו אליי הביתה את הרב הראשי, הרב גורן. אנחנו מבינים שנפלנו מהפח אל הפחת, אבל אין ברירה, הרב אמר, אנחנו, הרב גורן מגיע עוד אותו יום, זה ממש חוזר כמו עם בגין, הוא מבקש מאיתנו להציג את העניין, אנחנו חוזרים על עצמנו, ואז הוא שואל את הרב גורן, נו, מה כבודו אומר? הרב גורן אומר, אמרתי להם כבר, מכות עם חיילים ועימותים, והצבא גם ינצח, מה תועלת בכל העניין? אנחנו מרגישים שהקרקע נשמטת לנו מתחת לרגליים. צעירים בשנות ה-20 אנחנו, הרב גורן לא רק גדול בתורה, אלא גם בשנות ה-70, נדמה לי, אנחנו ממש מתנפלים עליו. הרב מעריך לא נכון, והרב מנתח לא נכון, אצלנו אף אחד לא ירים יד, לא יקלה, לא יקה, אנחנו נאחד בסירה קוצנית, בסלעים, והרב גורן ככה די רגוע, למרות שהיה לו בוטות, במקרה הזה הוא רגוע, עונה לנו, זה לא שייך, תמיד יש כאלו שלא בשליטה, חריגים, לא ממושמעים וכולי, מוכר לנו הדיונים האלו מהיום נדמה לי, רב צבי יהודה, לחרדתנו, מסכם את הפגישה, שמעתם, לא עולים, אי אפשר. אנחנו יוצאים בתסכול הכי עמוק שרק אפשר, ממש ברכיים כושלות, מה עושים עכשיו? שאלנו כבר פעמיים את הרב, לא פעם אחת, אין לנו את הלוקסוס לשאול אותו פעם שלישית, איך אמרתי, לשחק אותה קצת טיפשים. לילה שלם כמעט של דיון, מה עושים? וכל הלילה אנחנו מסתובבים כמו בעל חי אחרי הזנב שלו, מה עושים? חייבים לעלות, אבל לעלות אי אפשר, שאלנו את הרב פעמיים, הוא לא הסכים, משהו אחר לא יעיל. אם ככה להפסיק פעילות, חס וחלילה לא בא בחשבון, התחלנו, חייבים להמשיך, אם נפסיק רק נקלקל למי שיבוא אחרינו, זה יהיה עוד יותר ביזיון, חייבים לעלות ללא אישור, וככה, אבל אי אפשר, הרב אמר פעמיים לא, וככה כל הלילה אנחנו מסתובבים כמו, בסוף אנחנו מחליטים, רגע, כדי שבכלל נוכל לקבל איזושהי הכרעה, חייבים לחלק את הנושאים לחלקים. קודם כל, האם ממשיכים פעילות? חד משמעית כן. מה עושים? הפרק השני, חד משמעית עולים ללא אישור. עכשיו, אחרי שהחלטנו, נדון מה עושים עם התסבוכת שנקלענו אליה עם הרב. ואז אנחנו מקדישים עוד כמה שעות. בסוף אנחנו מגלים שיש משהו בין לא לעקוף את הרב לבין לא לשאול אותו עוד פעם. מה הפרצה? נלך לרב, לא נשאל אותו, נודיע לו שהחלטנו לעלות ללא אישור. כך אנחנו מקבלים החלטה, אנחנו מתרצים לעצמנו, ואנחנו אומרים, אולי ירצה, יסכול אותנו, יערוג אותנו, יתלה אותנו, אבל אולי, אולי הוא בוחן את הנחישות, את ההתמדה, את שיקול הדעת שלנו. ידענו שאצל הרב זה קורה הרבה פעמים בדברים מסובכים, שאנשים רוצים ליטול על עצמם משימות לאומיות, לא תמיד הם מתאימים לזה, ואולי הרב רוצה לעשות לנו מין בחינה, לבחון אותנו. בכל מקרה, במתח נוראי, אנחנו מבקשים מהרב פגישה בפעם השלישית, הוא מקבל אותנו הפעם בחביבות הרבה יותר גדולה מכל הפעמים הקודמות, ממש מחבק אותנו, מושיב אותנו אחד אחד ליד השולחן, פותח בדברי תורה, הפעם עוד ארוכים, אנחנו במתח גדול, מה יקרה לנו בעוד דקה, תמיד הוא היה שואל אחרי דקה, שניים, מה אנחנו רוצים, הפעם הוא מדבר, לוקח ומדבר דברי תורה, אולי רבע שעה, 20 דקות, אנחנו במתח מסתכלים אחד על השני, מה קורה, ופתאום הוא מעביר הילוך, מספר לנו סיפורים אישיים עליו, על אביו, הפעם לא שמענו, מרתקים בצורה בלתי רגילה, חוזר לדברי תורה, וככה הוא מחזיק אותנו כמעט שעה, במתח היום ונורא, ואנחנו לא מוצאים את נפשנו, כל הזמן מבטים אחד לשני, מה הולך כאן, מה קורה, ופתאום לתדמתנו הוא נעמד, פורס את הידיים לצדדים, מסמן לנו שהפגישה הסתיימה,
ולא רק זה, הוא מתחיל ללוות אותנו בתנועת ליווי החוצה. אין לנו ברירה, אנחנו נעמדים, מתחילים לגרור רגליים החוצה, המרחק בין השולחן שלו לדלת היה קטן מאוד, כל החדר שלו היה די קטן, ותוך כדי גרירת רגליים החוצה, אנחנו מתחילים מרפקים מאוד נמרצים אחד לצלעות של השני, כאילו כל אחד אומר לשני, אולי אתה תעשה משהו, אולי אתה תעשה משהו, ממש עם רגל בחוץ, חלקנו כבר היינו עם רגל בחוץ, הנועז שבינינו, שבחבורה, הרב מנחם פליקס, מתחיל לגמגם לרב, אבל הרב, אבל הרב, והרב מסתכל עליו, נעצר מהתנועת ליווי, חלק מאיתנו כבר בחוץ. שואל אותו, רצית משהו? ואנחנו לא יודעים אם יצחוק או מה זה רצינו, היינו כל כך טעונים, והרב ומנחם פליקס אומר לרב, כן, בגמגום. באנו לספר לרב, הוא עטף את זה במילה סיפור, שהחלטנו לעלות ללא אישור הממשלה. הרב מסתכל עלינו במבטי זעם, אני מוכרח לומר, אז מה אתם רוצים ממני? זה כל מה שהוא אומר לנו, את המילים הללו, אז מה אתם רוצים ממני? כאילו אומר לנו, כבר דיברנו על זה פעמיים, אמרתי לכם לא, אז מה אתם רוצים ממני? לא חלמנו שהדברים יתגלגלו בצורה כזאת, ואנחנו מוצאים את עצמנו כמו מקהלה שהתאמנה שנים מראש, שהוא שואל אותנו, מה אתם רוצים ממני? נפלט לכולנו, היינו 4-5, המילה ברכה. מה אתם רוצים ממני? ברכה, זה מה שיוצא לנו. עוברות עוד כמה שניות, הפנים הזוהמות פתאום מחליפות מבע בצורה קוטבית, הופכות לפנים מבריקות, עיניים מתנוצצות, מתנפל עלינו, מחבק אותנו, מנשק אותנו, עובר אחד אחד, לוחץ את היד, תצאו לדרך, והשם יהיה בעזרכם, ואני אברך אתכם בברכת כהן, שתצאו ותצליחו. ככה אנחנו מתחילים את המערכה, יומם ולילה כמו משוגעים, אנחנו חורשים את הארץ להשיג תרומות, מבצעית, איך לעלות, איזה ציוד, נשותינו מכינות לנו רשימה של אלפי פריטים, משום שאנחנו עומדים על כך שההיערכות תהיה. הכל נעשה, אם יינתן האישור, אנחנו נוכל לשרוד מרכיבים של מים וחשמל וכל מה שרק אפשר, גדרות ועצים, גננת, מגלשה, מה שאתם לא רוצים, ורק בעיה אחת לאן נלך, אבל היא נפטרת בקלות, בגלל שלרשותנו מורה דרך הכי טוב בארץ, ברכב שלו סדרת ציורים, סיפרתי אריאל שרון, ברכב שלו סדרת ציורים, הוא מביא אותנו, אנחנו רוצים ליד שכם, להנושא, הוא לוקח אותנו לתוך שכם, הוא לוקח אותנו לעמק אסקר, מראה לנו שם בית ספר החקלאי, זה אדמות מדינה, אבל הוא אומר זה לא מומלץ, זה תפוס, אתם לא יכולים להיכנס לפה, ובהמשך הסיורים, המקום הפנוי היחידי שאפשר, ושהוא לא קרקע פרטית, הגדר הצפונית של חתמר שומרון, מוכר לכם המחנה הצבאי בדרך לפה, ליד המטווחים, כל הקטע בין הגדר למטווחים, והנה זה האתר, לשם אנחנו עולים אחרי הכנות מבצעיות, בחודש סיוון של תשל"ד, שנה לאחר מלחמת יום כיפור, למניינם זה יוני 74, זה נופל בדיוק בשבוע של הראשונה רעידת אדמה בישראל, מתפטרת ממשלה בגלל ועדת חקירה, כל דדיין מתפטרים, לראשונה נבחר יצחק רבין כראש ממשלה, ושר הביטחון חדש, לא אחר מאשר מיודענו שמעון פרס. אנחנו מתארגנים, יש לנו תלמיד בוגר של ישיבת אלון שבות בשם יהודה מינץ, והוא מוכר לנו את ההתארגנות, אנחנו צריכים מקום, אי אפשר להגרים מפוזר בכל הארץ, צריך מקום מרוכז ומשם לצאת, והוא מוכר לנו את הבית של האבא שלו בלי לשאול אותו כמעט, יהודה עציון של היום, ומשפחת מינץ מי שהכיר, מושב מחולה בקעת הירדן. בלילה אנחנו מקבלים טלפון, יום לפני העלייה עם כל הציוד כבר ועם הכל, מוכנים, דרוכים, מקבלים טלפון מהרב צבי יהודה, מבקש לדחות את העלייה ב-24 שעות. אנחנו די בהלם, קיבלנו חלקית רעיון מהרב לוינגר, הרב לוינגר כשהוא אומר לנו לא, סיפרתי לכם, אומר לנו, אם אתם רוצים צורה של מאבק שיש לו סיכוי להצליח,
תודיעו לממשלה שאתם מתכוננים לעלות, הם יציבו מחסומים, תשפטו ליד המחסומים ככל שידרש. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, אפילו שנה, שנתיים, עד שיפתחו לכם את הדרך. זאת הצעה של הרב לוינגר. אנחנו אגב לימים עושים את זה בגלגול שלישי, בקטע מאבק מהקדומים של היום לכאן. בכל אופן, אנחנו באותה תקופה לא מקבלים את הרעיון, אבל לוקחים מרכיב אחד, מודיעים לממשלה מראש, כדי שהממשלה לא תקבל את זה כמאבק נגדה, אלא דרישה נקייה של היותנו יהודים שדורשים זכותם להתיישב בשומרון. היות ואנחנו מודיעים לממשלה, הממשלה יודעת, בכל אופן, הרב מבקש מאיתנו לדחות את העלייה ב-24 שעות. מה קרה? חברנו הטוב חנן פורט רץ לרב, אומר לו הרב, אומר לרב, הרב יודע, גרעין אלון מורה עומד לעלות מחר על הקרקע, הרב אומר לו, אני יודע, הרחתי אותם, וחנן פורט ממשיך, אבל יהיה פה עימות גדול שאפשר למנוע אותו. הרב שואל אותו, מה אתה מתכוון? וחנן פורט אומר לרב, השבוע התמנה לתפקיד בכיר, שר ביטחון, לא, חבר שלנו, שמעון פרס. אולי אפשר להשיג דרכו אישור, ורק הרב יכול. הרב מנענע בראש, מבקש מחנן פורט, מהרב חנן פורט ומהמזכיר שלו, הרב יוסי בדיחי, תביאו אליי הביתה את שמעון פרס. כל גורם, סיפרתי לכם מקודם, שהרב הזמין אותו, התייצב, שמעון פרס מקבל את המשלחת, שומע מה הם מבקשים, אומר להם בהתנצלות, אני מתנצל, אני לא יכול היום, אני אבוא מחר. הרב מוצא את עצמו באי נעימות גדולה, שר הביטחון מוכן להגיע, אבל עד שהוא יגיע, מועד הפגישה, אנחנו כבר על הקרקע, לא מנומס, ולכן הוא מבקש מאיתנו לדחות ב-24 שעות, בפגישה, רק בתקציר, הרב אומר לשמעון פרס, אתה יודע, יש לנו גרעין, הוא רוצה לעלות על הקרקע, פרס עונה לו, אני מכיר אותם, פגשתי אותם, הרב יודע שביטאתי תמיכה ציבורית כמה פעמים, בפומבי, הרב אומר לו, אם ככה, אני מבקש לך שתאשר להם. ושמעון פרס ככה בהתנצלות, אומר לרב, זה לא בסמכותי, אני לא יכול לאשר להם. הרב עושה לו עם האצבע, כאילו לא ענית לי לעניין, אני מבקש ממך עוד פעם שתאשר להם. שמעון פרס מתחיל להתבטל יותר חזק, ואומר לו, הרב יודע שיש מעלי ראש ממשלה, זה בסמכותו, זה לא בסמכותי, והרב עושה לו עוד פעם עם האצבע, ככה, כאילו לא ענית לי לעניין, אני מבקש ממך עוד פעם שתאשר להם. פרס נלחץ, מתחיל להעביר לרב שיעור באזרחות, על סמכויות ממשלה, כנסת, איך זה מחולק, והרב בפעם האחרונה אומר לו, אם אתה לא מאשר להם, אני איתם מחר על הקרקע. וזאת מסתיימת הפגישה, פרס לא יכול לאשר, אנחנו מקבלים את האור הירוק, מגיעים, עולים דרך מי מחולה לעין בידן, מי שמכיר, ודרך הר עיבל יורדים לתוככי שכם, ברחוב הראשי שוכנת המפקדה, אז הממשל הצבאי, שאמורה ומקיפה את כל שכם במחסומים, האזור סגור ומסוגר, המפקדה הראשית, הממשל הצבאי יושב ברחוב הראשי, ליד לא רחוק מקבר יוסף של היום, ואנחנו עוברים מתחת לחלונות עם השיירה, מגיעים לאתר, בין המחסומים, לא נדבר עכשיו על הצד המבצעי, בהתרגשות רבה אנחנו מקימים את המאהל, ממקמים את הגננת ואת המגלשה שסיפרתי, הכל הכל, גנרטור מים, שבילי, שתילים, ט"ו בשבט צריך להזכיר את זה, גם סיום של אלון מורה מסתיים בט"ו בשבט, מי שלא יודע, אז מזל טוב גם לאלון מורה של היום, במקום הזה. בכל אופן, אחרי חצי שעה מגיע רכב ראשון, אריאל שרון הנהג יורד, כל היה מתואם, פותח את הדלת הנגדית כמו לגברת, מוריד לנו את הרב, את הרב ציודה, הוא בעצמו מביא אותו, עם גאולה כהן, עם זבולון אמר שסיפרתי, התרגשות רבה, נטיעת עצים, הרב מברך ברוך מציב פה לאלמנה. אני אזכיר עוד שני קטעים מהאירוע הזה, או רק לראשי פרקים. אחרי שהם מגלים אותנו, מגיע אלוף הפיקוד, כבר חדש, לא גנדיר, יונה אפרת. מתחיל דין ודברים, אומר לנו, להפתעתנו הנעימה, אני מסכים שיש ליהודי זכות להתיישב בכל מקום בארץ ישראל, אבל רק שתדעו, אם אני אקבל פקודה, אני אפנה אתכם. איך אומרים, פר, הוא מקבל את הפקודה, הוא מתחיל לפנות אותנו, שלב ראשון את הגדר, הוא מנסה להוריד את הגדר, חיילים מנסים לפרק את הגדר,
כולנו מתייצבים מבפנים, מחזיקים בעמודי הברזל, חיילים מבחוץ מנסים לתלוש אותם, ותוך כדי גם הרב, קם מקומו הרב צבי יהודה קוק, תופס עמוד ברזל, איך הזכיר לי רק לפני 3-4 שנים, זיכרונו לברכה, חברי חנן פורט, הוא אפילו לא הרגיש שדם מטפטף מהאצבעות מהתאית שהוא נתקר. חצי שעה של מאבק, והאלוף מתייאש, נותן, לא מצליחים. חיילים היו מבוישים ולא מאומנים ולא שטופי מוח. נותן להם פקודה מצחיקה, הפסקת אש. עוד סיבוב, לפנות אותנו, גם זה נכשל. אנחנו עקשנים, כמו שהבטחנו, לא מקללים, לא מרביצים, אבל נאחזים אחד בשני, והחיילים מנסים, לא הולך להם. עשרות חיילים, אנחנו 100-150 איש. סיבוב שלישי, כבר לילה, לפנות ערב, קורה לנו אירוע שיש לו השלכות גם לימינו אלה. מציעים לנו הצעת פשרה לעבור ללינת לילה למחנה צבאי בשם קדום. אותו אתר שעולה שנתיים לאחר מכן לפשרת סבסטיה. אנחנו נוטים להיענות להצעה, כשזרמו כבר מאות חיילים, ברור לנו שתוך כמה דקות הם מחסלים אותנו, מחסלים את העניין, אין אלטרנטיבה אחרת, אבל נזכרים שהרב נמצא איתנו, שצריך לספר לו, ואנחנו מספרים לו שיש הצעה לעבור ללינת לילה למחנה צבאי, למחרת ראש הממשלה יקבל אותנו לפגישה, כך היה בהצעה, רבי, ומה שיקבע בפגישה זה מה שיהיה. והרב שואל אותנו פתאום שאלה מוזרה, לא התכוננו, אבל משהו פסול במקום הזה הוא שואל אותנו. ואנחנו אומרים לו, הרב, זה לא מקום שבכלל מתאים ליישוב, יש פה בקושי 4 דונם, יישוב צריך איזה 400 דונם. הרב עושה לנו כמו שהוא עשה לשמעון פרס עם האצבע, כאילו לא עניתם לי לעניין, הוא שואל עוד פעם, אבל משהו פסול במקום הזה. אנחנו אומרים לו, הרב, אנחנו לא רוצים לכופף את הממשלה, לנו חשוב כמה שיותר קרוב לשכם, אבל זה לא עקרוני אם זה יהיה בגבעה הזאת או בגבעה השנייה. והרב שוב עושה לנו פעם שלישית, אבל משהו פסול במקום הזה, כאילו לא עניתם לי לעניין, אנחנו נאלצים להגיד לו, לא, הרב, שום דבר לא פסול במקום הזה. ואז הוא אומר לנו, אם שום דבר לא פסול במקום הזה, והם מתעקשים שכאן לא תהיו, ההצעה שלהם פסולה ובשום פנים אסור לקבל אותה. וככה אנחנו נותנים את התשובה השלילית, מסתערים עלינו, חיילים מתקרבים במאות, יוצא לכבר חושך, יום שלם לוקח, יוצא לאברהם הרב, הרב צבי יהודה קוק, מזדקף במקומתו הנמוכה, זועק לאברהם, תראו בי, על ארץ ישראל נמסור את הנפש, תוציאו את כל מכונות העירייה שלכם, ככה הוא קרא לרובים ולמקלעים, את כל מכונות, את מכונות העירייה, לא נזוז מפה, על ארץ ישראל נמסור את הנפש. חיילים עוקפים אותו, מגיעים אלינו, הפעם בגלל התדרוך, הם הרבה יותר נמרצים, מתחילים לגרור אותנו ככה, לתפוס לנו בכתפיים, התחבקנו אחד עם השני בשלשות, ברביעיות, שזה יהיה משקל יותר כבד, ואז אתם צריכים לראות איך ננער מנפצוע יהודי אחר, לא אחר מאשר אריאל שרון, תולש במו ידיו לראשוני החיילים את הידיים שלהם מהכתפיים שלנו, צועק עליהם, מה אתם עושים? תפסיקו! כולו מזועזע, זה שמלווה אותם בחזית, יונה אפרת, אלוף הפיקוד, אומר לו, אריק, אתה בעצמך היית אלוף פיקוד, עד לפני כמה זמן היית רק מפקד אוגדה במלחמת יום כיפור, איך אתה מרשה לעצמך לקרוא לחיילים בעצם לסרב פקודה? ושרון צועק עליו בחזרה, מי נותן בכלל פקודות שכאלה? בוודאי שאסור לבצע אותם. הכל אגב נכתב למחרת בעיתון אחד שסיקר את זה, מעריב, כתב שאני זוכר את שמו עד היום, יוסי ולטר. מפנים אותנו, אנחנו מיד ממשיכים, אני לא רוצה לספר לכם את כל הסיפור, זה ארוך, אפשר יהיה להקים עוד יישוב עד שהסיפור ייגמר. בכל אופן, אנחנו בפעם השנייה מצטרף אלינו כבר מנחם בגין, הוא ראה שאין מלחמת אחים ואין אלטלנה, איתו 25 חברי כנסת, כולל כמה שאתם מכירים עדיין, כמו אהוד אולמרט ודן מרידור, ואיתן ליבני מביא את הילדה שלו ציפי, אם היא מוכרת לכם. ככה אנחנו עולים 8 פעמים, 2 ימים, תנועה שלמה קמה סביב הניסיון השני, גוש אמונים, 12 גרעינים נוספים. הפרק הזה מסתיים כשרבין, אפשר לומר, נשבר. הוא נשבר הרבה מאוד בגלל שני מרכיבים, גם בגלל ההתמדה, גם בגלל שבאותם ימים
באום גינו את הציונות כתנועה גזענית, ובמכנס פה בירושלים, כינוס של רבני יהדות כל העולם, או מנהיגי יהדות כל העולם, אנחנו מצליחים להביא את חלקם לתחנת הרכבת בסבסטיה, בעלייה השמינית שלנו שמתרחשת באותם ימים. טובי מפלגת העבודה, הוא מנסה לנדות אותנו ולבודד אותנו. קמים חוגים בתוך מפלגת העבודה, חוג אנברת ואחרים, למען העניין, אישים בולטים כמו מאיר ארציון ונומי שמר ואחרים, חוץ מהשרים שהזכרתי, והח"כים. באים להשתתף איתנו במעמד, רבין מבין שמשהו ישלה את עצמו, שהעסק ילך ויגסוס, ילך ויתמסמס, קורא לו ההפך, אין ברירה, לוקח את השר שהוא הכי שנה, זה שהוא קינה אותו בספרים, כידוע חתרן בלתי נלאה, שמעון פרס, ודווקא עליו הוא מטיל את המשימה למצוא פשרה. פרס מבשל את פשרת סבסטיה, מעבירים אותנו למחנה צבאי בשם קדום. זה קורה בחג החנוכה, נס חנוכה, אפשר למדבר. האתר שם מקבל באותם ימים את השם אלון מורה, לצורך הסיפור מספר אחד. אני רק מעכשיו נותן לשי פרקים לגמרי, אבל תכף תבינו גם למה. אנחנו ממשיכים לרצות להקים את היישוב אלון מורה ליד שכם, אמנם במפות זה כבר נרשם במחנה קדום, מה שהיום קדומים. בגין עולה לשלטון אחרי שנה ורבע, אנחנו מחדשים את המאמצים. בגין לא נותן לא לנו ולא ל-12 הגרעינים, מתחיל עימות. אם אני אתמקד בסיפור של אלון מורה, אנחנו עולים עוד 3 פעמים מול בגין. פעמיים הוא מפנה אותנו בכוח, ממש טרגי בשבילנו. פעם אחד עם קצין גבוה בשם ירמי אולמרט, אח של, פעם שנייה עם קצין אחר בשם יוסף לונץ, זה שנצחנו פה במרומי הר כביר, שלמחרת מבקש להצטרף אלינו, מפנה ומבקש להצטרף, הלוואי שכולם היו מתהפכים לכיוון הנכון. פעם שלישית אנחנו משתמשים בהצעה של הרב לוינגר הראשונה, נעצרים ליד המחסום ומודיעים שלא נזוז מפה עד שיבטיחו לנו את הדרך. ליד קדומים, בגין כמה שבועות מייבש אותנו, בסוף נשבר, עוסקים לפשרה, תוך 3 חודשים יימצא משבצת קרקע לאלון מורה באזור שכם. 2 הצעות מוגשות לממשלה, האחת של שרון במיקום של הר ברכה של היום, אז אין כלום, השנייה של רפול הרמטכ"ל ושל מושל יהודה ושומרון, שהוא אחד מגדולי התומכים שלנו, אולי אתם מכירים את השם, בנימין בן אליעזר, פואד, עושה עבירות פליליות שאני לא אספר בגלל שהוא עדיין חי למעננו. שרון מכיר לנו, איש שבק אגב, שעוזר לנו מכאן עד להודעה חדשה, אני יכול להחזיק אתכם עוד 30 שעה, רק סיפורים עליו, הוא הלך לעולמו כבר, אני מרשה לעצמי לספר. הפרק הזה מסתיים כשבסוף בגין מקבל, הממשלה, בגלל היועץ המשפטי, מקבלים את ההצעה של אנשי הצבא מול איש הביטחון, שהוא כבר לא איש ביטחון, הוא רק שר חקלאות, שרון, ועדת שרים להתיישבות, ואנחנו מקבלים משבצת קרקע חדשה, צומת איתמר של היום, ממערב לכביש, אלון מורה מספר 2 נרשמת במפות. בתקשורת, דריכות וסיקור עצום על העניין, לא עוברים 10 ימים, פרשה מודרנית, הערבים עותרים לבג"ץ, טענה של קרקע פרטית ערבית רשומה בטאבו, מוכר לכם מימינו אלה. עידוד גופי שמאל, בג"ץ מקביא אותנו לשנה, פוסק בסופה נגד המדינה, רעש ומאומה מתחולל, בגין מאיים בהתפטרות, הוא היה ג'נטלמן, הוא זה שנתן לנו את המשבצת קרקע, הוא זה שהכשיל אותנו, עכשיו הוא כבר לא מדבר על פינוי בכוח, אלא אם לא נפנה מרצוננו, לא נתפנה מרצוננו, הוא יתפטר. משלחות מכל המערכת הפוליטית של אז, ליכוד, מפד"ל, יש"ע שהתחילה לקום, התחילו לקום כבר כמה מועצות, כמה מועצת יש"ע. הרב נותן לנו גיבוי, הרב צבי יהודה, לא מתפנים בשום פנים. לא יודע עד היום, תעלומה, מהפך בדקה ה-90, הרב בדקה ה-90, פגישה האחרונה, אומר לנו, אנחנו לא פוגעים באדמות של אחמד ומוסטפה. אני לא יודע להסביר מה קשר המהפך, פרט לעובדה אחת שלפנינו יוצא מפגישה איתו אריאל שרון. תחקרתי מה היה שם,
לא יודע להסביר את זה, הרב נזף פה לפי כל הסיפורים, מדוע הממשלה לא מתקנת את החוק ולא מאפשרת ליהודים להתיישב. לנו הרב אומר, אנחנו לא פוגעים באדמות של אחמד ומוסטפה 3 ו-4 פעמים, ואין לנו ברירה, הוא מכריח אותנו בעצם חודש שבט, שבוע של ט"ו בשבט, אנחנו עוברים לכאן, להר כביר, 1980, מתחילים את הכל מבראשית בהתחלה, אלון מורה מספר 3. הכי חשוב, בתקשורת חגיגה שלמה, כולם לועגים, בזים לסעוריים, משיחיים, הרב לוינגר, במיוחד חנן פורת וחבריו, התלבשו על חנן פורת, בגלל שהוא יצא באותה תקופה עם תוכנית גדולה, קראנו לה תוכנית יש, 310 יישובים בתוכנית, מאות אלפי תושבים, יש זה גם, הוא לקח את זה מפסוק ידוע, זה ראשי תיבות יהודה ושומרון, אבל הוא לקח את זה גם מפסוק ידוע להנחיל לא אהבה יש, שי עולמות, מה החגיגה בתקשורת, איפה המאות אלפים, נבלמנו עם 20,000 אז, כבר היינו 20,000, הרבה מאוד ב-1980, שמתחילים מאפס, שכם, כשאנחנו מגיעים אין חשמל, כמה גנרטורים קטנים, ויצמן שהוא שר ביטחון באותה תקופה, ג'סטה לערבים מאפשר להם לקנות גנרטורים כדי ששכם תוכל להיות עצמאית בהיקף של 2/3 מהעיר, רק שליש הוא משאיר, תלוי בחברת החשמל הישראלית שהוא מחבר אותם קודם לכן לחברת החשמל הישראלית, כך לשכם יש חשמל, עד היום זה פחות או יותר אחוז מסוים, הוא מגיע מחברת החשמל הרוב עצמאי. בכל אופן, אני חוזר לתקשורת שחוגגת, איפה החלומות שלכם על מאות אלפים, המשמעות המשפטית של אותו בג"ץ הייתה, אין יותר קרקע להתיישבות יהודית. זאת הייתה המשמעות המשפטית, ומזה החגיגה בתקשורת, איפה תיישבו את המאות אלפים, אין קרקע. כאן קורה לנו הנס הכי גדול, יש רעש גדול, שביתות רעב של ראשי המועצות של אז, פעם הם ידעו להיאבק, עוד מאומות, בגין נקלע לבעיה ציבורית, ממנה ועדת שרים מיוחדת בראשות עם מי לא, שוב אריאל שרון, מציב עליהם צנזורית מפרקליטות המדינה כדי שהמדינה לא תיפול עוד פעם בבגץ, פליאה אלבק, עוינת מאוד בהתחלה, בהמשך היא מפשירה. לא נכון, אתם פשוט לא הבנתם אותה. תראה, אדם לא ימני, היא בעד הצדק, ‫והיא מצאה קרקע חלופית, ‫נכונה ובמקום. ‫אני חוזר על דבריי, בשלבים הראשונים... ‫לא עוינת. ‫בשלבים הראשונים עוינת בצורה בלתי רגילה. ‫לא נכון, לא עוינת. ‫אני פגשתי אותה... ‫גם אני. ‫יפה. ‫-גם אני. ‫יפה. ‫ואני יודע. ‫-היא לא עוינת. ‫היא לא עובדת, עוינת, היא אובייקטיבית. ‫כלפינו היא הייתה... ‫-היא ניצחה. ‫כלפינו היא... ‫-ולכן... כמה הייתי מיולד כמובן. אמרת, אני עכשיו מדבר. כלפינו היא הייתה עוינת בצורה בלתי רגילה, התייחסה אלינו כעבריינים ופורעי חוק. כל גלל של צון היה סימן לחזקה ערבית על קרקע, איפה לא עוברים צון וגללים, ועוד ועוד אני יכול לספר עוד הרבה, אבל לא חשוב. לאט לאט נקנה האמון, ולאט לאט הדברים, מה זה, אחר כך במסירות רבה כדי שלא יישאר רושם מוטעה, יומם ולילה לרשות העניין, שזה רצו לתלות אותה ותלו אותה גופי השמאל. בכל אופן פה קורה לנו הנס הכי גדול, ומי אין קרקע יוצא לעם ישראל ולהתיישבות ביהודה ושומרון מיליון, או יותר מדויק 1,800,000 דונם שהיא עוברת ומאשרת אותם כאדמות מדינה, מתוכם מיליון עוברים את כל ההליכים, אדמות מדינה, נגמר הסיפור, לכאורה 800,000 תקועים באוויר, אדמות סקר, בגלל שהמדינה אימצה עוד קריטריונים, עוד הכבדות על עצמה, הם לא גמרו את כל הסיפור. והנה לכם מאזן, מי, אלון מורה התחלתי לספר, ל-73 היו 4 יישובים רק ביהודה, 1,000 תושבים, מ-1,000 יש היום כמעט 400,000, מ-4 יישובים, 150 יישובים, ועוד כ-100 מאחזים. איך היה אומר לנו הרב שלנו, הכי מעניין, הרב צבי יהודה, אתם תראו, מי שמחובר ויונק מארץ ישראל, הכל, סליחה, מי שכל יונק ומחובר למעיין היהודי, הכל יפרח לו מארץ ישראל. לא הבנו, האמנו, היו באותם ימים בסך הכל 2 ישיבות הסדר, היום למעלה מ-70, מכינות דם צבאיות היו 0, היום למעלה מ-100,
גרעינים תורנים היו אפס, היום למעלה ממאה, הכל פרח לנו מארץ ישראל, היום ממשיך לגדול, כולנו צריכים להיות מחודדים למערכה, אם תיגזר עלינו, לא לצאת מהאדישות, לצאת מהשקט, מוכרחים להתחיל לפעול, אבל איך הוא אמר לנו, תדעו, המיעוט יעמוד מול הרבים שיאמרו כמו במרגלים, לא נוכל, המעטים תמיד יגידו ותתברכו בזה ותתקיים בכם שתדעו, הלא נעלה כי יכול נוכל. שיהיה לכם סיום נעים בשכם. תודה רבה לבני שהלגים את זמננו בערב הזה ועייפות גדולה. אנחנו